אז שלום, אני גיל, אני קצת יציג את עצמי עוד מעט עם איזו תמונה מצחיקה, אבל שמתי את התמונה הזאת קודם, לא יודע כמה מכם ראו אותה. מישהו כאן מזהה את התמונה הזאת? זו דוגמה נהדרת להנדסה תחת לחץ, להנדסה הירואית תחת לחץ. אתם מכירים את המושג הזה של להכניס square peg ב-round hole, משהו, כן. אז זה square peg וזה round hole. והתמונה הזאת נלקחה בקפסולה של אפולו 13. זה דבר שנעשה ממיליוני מיילים מרחוק, היו חייבים להכניס את זה לזה או שאנשים ימותו, והם הצליחו לעשות את זה איכשהו, ובמה הם השתמשו? בדקט טייפ. כשאתם שומעים על דקט טייפ אנג'ינירינג, זה דקט טייפ אנג'ינירינג. זה הירואי, זה נהדר, זה מדהים לעשות, זה כיף לעשות, אבל גם מאוד חשוב שלא תצטרכו לעשות את זה. בתור מהנדסים אנחנו נהנים מאוד מלעשות עבודה כזאת. זה מדהים כשעושים את זה, האנדרנלין שרץ, הגאווה שקורית מזה שפתרנו בעיה כזאת, והמצאנו איך לעשות את זה היא נהדרת. אבל ביום-יום התפקיד שלנו זה לדאוג שלא נצטרך לעשות את זה. ואז כשבאמת צריך, חשוב שנדע איך. וחשוב לשמור על הפרספקטיבה הזאת, בגלל שבמצב שאנחנו כל הזמן עושים את זה, משהו לא בסדר. אם כל פעם שאנחנו צריכים לעשות משהו ולפתור בעיות, זה נראה ככה כל פעם, אז אנחנו עושים משהו מאוד לא יעיל, ורוב הסיכויים גם מסוכן, ורוב הסיכויים מאוד מאוד בזבזני וגורם לבעיות שאנחנו לא רוצים אפילו לחשוב עליהן. Understanding garbage collection, ומחשבות על זמני תגובה באפליקציות, אני מתרגם בזמן אמת. Application responsiveness, זמני תגובה באפליקציות. ויש לי כל מיני שמות שאני משתמש בהם בשביל הרצאות בנושא הזה. אני עושה הרצאות מחצי שעה עד 7 שעות. אני רואה לפחות 2 אנשים שהיו בהרצאה שלי של 7 שעות בניו יורק לפני חודש, נכון? ואני אראה לכם דוגמאות לשמות. השם כזה מכובד שאנשים שמים אותו בתוכניות, Understanding Latency ו-Application Responsiveness, אבל השם הקצת יותר סקסי שדווקא משתמשים בו בכמה קונפרנסס זה How Not to Measure Latency. ואני אספר לכם על כל הטעויות והשטויות שאנשים אחרים עושים. אתם עושים הכל נכון, אני בטוח, אבל בואו נדבר על אנשים אחרים. אבל יש שם עוד יותר טוב לנושא הזה. וזה שם שהתחלתי להשתמש בו כי אני מסתכל על הפנים של אנשים כשאני אדבר עליהם. וזה השם. באנגלית לא יפה להגיד שיט, לא לכתוב שיט, בסדר? אבל או שיט זה כזה, אנשים מסתכלים ובאיזשהו שלב, בשעה הקרובה, יהיו כאן כמה פנים שיעשו כזה, כן, אני חושב שיש לנו בעיה, כן? וכשאני מדבר עם קהל על זה, אני אומר להם, בשעה הקרובה אפשר להגיד או שיט, אין בעיה, תגידו או שיט, במקומות הנכונים, הלא נכונים, זה טוב, זה ספונטני, נראה מה קורה, כן? כי יש כמה דברים כאן שאתם תראו שקורים אצלכם, והם מפחידים בכמה שהם לא נכונים, אבל עד עכשיו כנראה חשבתם שהם לא. אני עד לפני שנה, שנתיים חשבתי שהכל בסדר, ואז התעוררתי. אז אני עכשיו מעיר את כולכם. זה סוג של דת. אני גיל טנה, אני CTO של Azul Systems. באזול אנחנו בונים Java Virtual Machines, הכי טובים בעולם, כמובן. ואחד הנושאים שאני מתעסק איתו כבר 15 שנה בערך, זה garbage collection. garbage collection שאיכשהו נעשה בצורה שונה ממה ששאר האנשים עושים, עם עקרונות תכנון שונים. ובחצי השני של הטוק היום אני אדבר גם הרבה על garbage collection שלא קשור אלינו, ואני אחבר את זה קצת למה אני מתכוון בכללים הפוכים. אבל הנה קצת דוגמאות שלי עובד על garbage collection. בבית שלי יש לנו, בקליפורניה יש כזה מכונה שנקראת garbage compactor. זה מכונה לאנשים עצלנים שלא רוצים להוציא את הזבל הרבה. כמו אנשי תוכנה בג'אווה. ומה שבעצם זה עושה, זה זורקים זבל לפח, והדבר הזה מועך אותו, כזה compactor כל פעם, ואז צריך להוציא את השקית זבל רק פעם בשבוע. אז מה שזה עושה, זה עושה minor garbage collections במשך השבוע, בשביל שה-major garbage collection פה, שמוציאים את זה, יקרה רק פעם בשבוע. זו שיטה ידועה בתוכנה גם כן.
במקרה הזה, היה כאן בעיה, היה בג. הקומפקשן פונקשן לא עבדה נכון, ויש כאן פרגמנטים שיוצאים מלמטה, והכל לא עבד, והייתי צריך לפתוח את זה, לדבג את זה, לתקן את זה, וחשבתי שיהיה נחמד לעשות תמונה עם הגארבג' קולקשן בוק האמיתי, שהדבר הכי חשוב בתמונה הזאת זה התאריך. זה מ-2004, אז 12 שנים שאני חושב שזה מצחיק, ואני משתמש באותה תמונה, ואני קצת יותר צעיר שם. אני בניתי הרבה מאוד דברים, מערכות מחשב פיזיות וצ'יפים ווירטואל משינס ומערכות הפעלה וראוטרים ופיירוולים ואפליקיישן סרוורס וכל מיני אפליקציות שמשתמשות באפליקיישן סרוורס. מה שזה אומר זה בניתי הרבה דברים ועשיתי המון המון טעויות וחלק מהם קצת למדתי מהם. הנושא של latency וresponsiveness זה אחת הדוגמאות שיש לי 30 שנים של טעויות של איך לחשוב על זה, ואני אוהב לדבר עם אנשים אחרים וממש לדפרס אותם על כמה החיים רעים. ועם הרקע הזה אני חייב לתת לכם בחירה. כי מה שאני הולך להגיד לכם לא יהיה נחמד והמציאות לאו דווקא יפה. אז יש לכם בחירה. יכולים לקחת את הבלו פיל והדלת שם, ואתם יכולים לעזוב, ואתם יכולים להמשיך לחשוב ולהאמין מה שאתם רוצים. אבל אם נשארים כאן בשעה הקרובה, אז אני אראה לכם קצת לאיזה עומק הרביט הול יורד בעולם האמיתי. אז כשאנחנו מדברים על זמן תגובה, המילה latency ו-response time בשבילי אומרת פחות או יותר אותו דבר, הזמן מהתחלה עד סוף, מבקשה עד קבלת תשובה, הזמן שלוקח למשהו לקרות. אנחנו מדברים על המדד הזה, אנחנו לא מדברים על מקרה אחד, אנחנו מדברים על איך המדד מתנהג. אם יש לנו מיליון פעולות שקרו היום, לכל אחד מהפעולות האלה, אפילו אם הם עשו בדיוק את אותו דבר, יש זמן תגובה. וכל אחד מהם קורה לחוד, ולכל אחד מהם יש מדידה שונה. כשאנחנו מדברים על לתאר איך זמן תגובה מתנהג, אנחנו צריכים לתאר את המיליון נקודות זמן האלה. וזה קצת קשה להגיד את כל אחד מהם ולהבין מה זה, אז אנחנו מחפשים צורות לסכם את זה, לדבר על זה, להגיד משהו בטלפון שמישהו אחר יבין, ובשביל זה אנחנו משתמשים בכל מיני מדדים על המיליון, לא על האחד. ההתנהגות של המיליון זה מה שמעניין אותנו. אז למשל, אם תשאל מישהו מה הוא רוצה, הוא יגיד, אני רוצה שזה יהיה מהיר ותמיד אותו דבר. וזה אף פעם לא יקרה. בעולם האמיתי זה לא קורה. השאלה היא, כמה זה וכמה זה לא אותו דבר, ומתי זה לא אותו דבר, ומה הסיכוי שזה יהיה אותו דבר, וכמה זה יכול להיות רע. זה צורות לדבר על ההתנהגות. מה הסיכוי הכי גבוה שיקרה, או מה לרוב קורה, זה דוגמה טובה למטריקה אחת שמדברת על הצורה של ההתנהגות של זמן תגובה, אבל זה לא אחד הדברים החשובים, זה אחד הדברים עם הכי פחות אינפורמציה בו. לא שלא צריך אותו, אבל יש עוד הרבה אינפורמציה שצריך לדבר עליה. הנה דוגמה של מה שאנחנו עושים עם מטריקות על זמן תגובה. זה צ'ארט מתוך מוניטורינג סיסטם, ועל מה שאנחנו מסתכלים זה בערך שעתיים של זמן תגובה על איזשהו קלאסטר של סרברים או סרבר. אני לא באמת יודע מה המערכת, רק לקחתי סנאפשוט מאיזה ובסייט. אבל מה שאנחנו רואים כאן, כי קשה לקרוא את המספרים, זה את ה-95%, ה-90%, 75%, 50% ו-25%. לדבר באחוזונים זה אחת הצורות הסבירות לדבר על ההתנהגות של הזמן תגובה. ואנחנו רואים שבאחוזונים היותר גבוהים זה יותר גבוה. זה יהיה קצת מוזר אם זה יהיה אחרת. זה יהיה לא נכון. כשאנחנו מסתכלים על כזה דבר, המטרה שלו זה לראות מה קורה. זה טוב, זה רע, איפה צריך להסתכל, איפה צריך לפתור בעיות, או שאולי לא צריך לדאוג לזה, נסתכל על אחד אחר, אבל להרבה אנשים יש 20-30 כאלה דשבורדים על מסך ב-Operations, כי אנחנו בעיקר מסתכלים לראות איפה אנחנו צריכים לעבוד, לתקן, לדאוג, משהו כזה. כשאתם רואים את התמונה הזאת, מה מושך לכם את העין? על מה צריך להסתכל כאן? מה מעניין בתמונה הזאת? כן, אז יש ספייק כאן, כן? אז אנחנו יכולים לראות למשל, המדיאן, ה-50% נשאר אותו דבר, אבל ב-95% קרה כאן משהו מוזר, שונה משאר הזמן. לא יודעים מה בדיוק קרה, אבל הוא משפיע על
5%, אולי אפילו 10%, כי גם האחד הזה קצת גדל, והשאר לא. אז אנחנו יכולים לשאול מה קרה, משהו רע קרה כאן, אולי נסתכל, נבדוק, לחפור. עכשיו, אני בזבזתי עכשיו 20 שניות מהחיים שלכם. כי אין שום אינפורמציה שימושית בתמונה הזו. מה שיותר גרוע מזה שאין אינפורמציה שימושית, יש בה מלכודות. כן? הספייק הזה מעניין, אז אנחנו הולכים להבין למה הוא קרה. שאלה מאוד פשוטה. מה אנחנו לא רואים בתמונה הזו? מה לא כלול כאן? יש לנו את ה-50%, את ה-75%, את ה-90%, את ה-95%. המספר הזה זה ה-95%. 9% הרעים צונזרו לפני שעשינו את התמונה. בשביל שיהיה כאן ספייק, יותר מ-5% מהדברים צריכים להיות נוראיים לפני שזה יתחיל לקרות רע. יכולים לקרות כאן דברים רעים כל הזמן, אתם לא תדעו עליהם. התמונה הזאת זה התמונה של הדברים הטובים. זה התמונה שאתם רוצים להראות לבוס שלכם כשאתם לא, כשמשהו לא עובד ואתם רוצים בוס. זה התמונה שאתם נותנים ללקוחות שלכם, אם יש לכם חוזה ואתם לא עומדים בו ואתם רוצים לרמות. זה תמונה טובה אם זה המטרה שלכם. אבל אם המטרה שלכם זה להבין מה המערכת שלכם עושה ומתי משהו רע קורה בה, זה צנזורה. זה מראה רק דברים טובים. ואם משהו ברק דברים טובים רע, אז כבר מזמן המערכת התקלקלה, אתם לא ידעתם על זה. זה בעיה אמיתית בגלל שהתמונה הזאת באה מאחת המערכות הכי נפוצות למוניטורינג, לסרברים בעולם היום. זה תמונה שבאה מהוובסייט של גרפנה, אני מסתכל על גרפייט דאטאבייס של סרברים אמיתיים, וזאת הדוגמה שלהם של איך להשתמש בו. ואנשים משתמשים על דשבורים כאלה כל זמן, וה-20 שניות שאני אכלתי להם מהחיים, מהחיים שלכם, זה כלום לעומת מה שמתבזבז בעולם כרגע. אוקיי. טוב, בואו נסתכל קצת על מה זה אומר, כן? להשתמש בתמונה כזאת זה לעשות את זה. זו צורה מאוד אפקטיבית לעשות את זה. אני לא רוצה לדעת כשדברים רעים קורים, אז בוא תראה לי רק דברים טובים. ובתוכם בוא תראה לי מה מעניין בדברים הטובים, אולי אני ארדוף אחרי משהו, כן? אני משתמש בתמונה הזאת כבר די הרבה זמן, ובאוסטרליה איפשהו כשעשיתי את זה, מישהו בא מהקהל ואמר, בזמן שהראית את זה, הלכתי ודיברתי עם החבר'ה שלנו, שאלתי, מה האחוזונים שלנו? אז הם הלכו למערכת ניורליק שלנו והוציאו את זה, וזה היו האחוזונים, ה-95% כאן, והממוצע והמידיאן. אז הוא שאל אותם מה ה-99%, וזאת התשובה שהוא קיבל. Okay, אז אם אתם שואלים כזה, יש משהו יותר רע שמתחבא שם? הנה הגודל של משהו יותר רע שהתחבא שם. וזה סתם דוגמה. Okay? אם תתחילו להסתכל שם, תמצאו דברים רעים. איך אנחנו יודעים שהם דברים רעים? כי הם יותר רעים מכל מה ששמתם על המסך. השאלה היחידה זה בכמה יותר רעים? בסדר גודל 1, 2, 3, ב-10%? לא יודעים. עכשיו, במקרה הזה, אנחנו רואים את ה-99%, אז זה הרבה יותר טוב, נכון? מה חסר כאן? יש אחוז אחד מהדברים שעוד יותר גרוע מהקו הכחול הזה, ובמקרה שלהם לא היה להם את האינפורמציה בשביל אפילו לדעת את זה. את ה-99% מישהו שמר לפחות. את המקסימום הם זרקו, הם ממש לא רצו לדעת מה קורה. וגם את ה-99.9 וכו'. מה הסיבה שאנשים עושים פלוטים כאלה ולא מראים את המקסימום? יש הרבה תיאוריות אולי למה, אבל התיאוריה שלי מאוד פשוטה. אנשים אוהבים לצייר תמונות עם הרבה קווים בכל מיני צבעים, וכשאתם מציירים את המקסימום הוא תמיד נראה ככה. הוא עובר מלהיות טוב ללהיות נורא ללהיות טוב, ואין מקום לצבעים האחרים כאן. הם כולם בתוך הספייקים. אז זה לא יפה. השאלה זה, אם יש מקסימום מעד ל-SLA, אולי לא צריך להראות אותו, אבל במקרה הזה, הריטראי שלך, זה מה שיקרם את המקסימום. לא מעניין אותי מה קורה אם אתה לא משתמש בו, אבל אם לוקח לך 3 ריטראים על ה-SLA עד שאת קיבלת תשובה, אז זה לקח ככה זמן. השאלה היא כמה כשל יש לך, ויש צורות אחרות להסתכל על כמה זה, במקום מתי זה ואיזה גודל זה, אבל לא להראות את זה, זה צורה בטוחה לא לדעת שיש כשל. מה שאני טוען בזה, זה אם אתם רוצים לצנזר משהו, תצנזרו את האחרים לפני שאתם צנזרים את זה. תסתכלו על זה. יכול להיות שאתם לא רוצים, שזה לא חשוב וחשוב גם לראות את האחרים, אז תשימו שני צ'ארטים. אבל לזרוק את האינפורמציה הזאת, זה צנזור. אז להגיד, אני לא רוצה לדעת כשמשהו רק קרה, אני לא רוצה לדעת אפילו שהיה קשל. אל תראה את זה על המסך, אני לא רוצה לדעת. אל תספור,
אל תראה, בוא נדבר על האחוזונים הטובים. אחת הבעיות כאן זה שזה מחביא את העלות של הכשל. עכשיו, עלות של כשל זה דבר סובייקטיבי, זה תלוי מאוד באפליקציה שלך. אם האפליקציה שלך צריכה לשים מודעות איפשהו, והיא כושלת ב-0.1% מהמקרים, אז זה היית יכול לעשות 0.1 יותר כסף, אבל לא איבדת כלום, לא סיכנת כלום. אם אתה מסתכל על קוצב לב, אז 0.1 מהזמן כשל זה קצת בעיה, והספקטרום ביניהם הוא קצת גבוה, כן? אם אתה מסכן כסף ומישהו יכול לגנוב אותו בחלון הזה, כל מיני דברים קורים. העלות של כשל קשה קצת להראות אותה כאן, אבל באפליקציות מסוימת אתה יכול להראות את המחיר של משהו גבוה. בכל אופן, לצנזר את האינפורמציה הרעה זה דבר אינטואיטיבי, אבל זה דבר רע לעשות. אתם יכולים להסביר שזה בסדר, אבל אל תורידו את האינפורמציה. להגיד שזה בסדר, שזה קורה, זה בסדר. עכשיו, יש לי איזה בלוג שבו אני לא כותב הרבה, אבל הפורמט שלו די פשוט. אני כותב איזה טוויט קצר, ואז אני מדבר הרבה על הטוויט של עצמי. התמונה הזאת באה מטוויט שבה אני שואל מה לא בסדר בתמונה הזאת, והתשובה היא הכל. אז נתתי לכם דוגמה אחת של מה לא בסדר בתמונה הזאת, בואו אני אתן לכם עוד דוגמה, וזה ממש מדהים שהתמונה הזאת מופיעה על מיליוני מסכים בעולם היום. הטיפ כאן הוא מאוד פשוט, אם אתם לא מודדים את המקסימום ולא מראים אותו, תשאלו את עצמכם למה. ולרוב התשובה היא לא רציתי לדעת, או לא רציתי לספר, או אוף, באמת אני צריך לדעת. כן? אז הנה דוגמה אחרת של משהו מעניין בתמונה הזאת. תזכרו, זו תמונה מאוד מאוד נפוצה. אתם רואים את החלק הזה, יש כאן מספר. שזה המספר היחיד שמופיע לגבי ה-95% בכל התמונה, כל השאר זה קווים. וכשמישהו שואל אתכם בטלפון, איך ה-95% נראה בשעתיים האחרונות, מה אתם חושבים שתגידו? תגידו, הוא עלה קצת ואז הוא ירד קצת והיה לו ספייק בשעה הזאת, זה יותר מדי אינפורמציה לטלפון, אתם תחפשו משהו פשוט וקצר להגיד. הממוצע של ה-95% בשעתיים האחרונות הוא 184 מילישניות. יופי, זה מספר, נכון? מה המשמעות של המספר הזה? התשובה היא, אין לו שום משמעות. זה מספר רנדומלי, יש לו גבול ידוע בין שני הצדדים, אבל הוא מאוד פשוט. הוא איפשהו בין ה-95% און הכי טוב שהיה בשעתיים האחרונות, להכי רע שהיה בשעתיים האחרונות, ואין לנו שום מושג איפה זה נופל ביניהם. וגם אם היה לנו מושג, אין לו שום קשר 95% של השעתיים האחרונות. למה? בוא נשתמש בקצת חשבון על אחוזון מאוד פשוט. ה-100%. קל לחשוב עליו, כן? זה אחוזון, כמו כל אחוזון. נגיד שהיה לנו את הסט נתונים הזה. כל דקה יש לנו מספר של כמה זה היה רע בדקה הזאת, והנה יש כאן איזה בליפ, כן? עכשיו, הממוצע של ה-100% ב-15 דקות האחרונות הוא 42. בחרתי את המספרים שיצא 42. ולתאר את המקסימום של ה-15 דקות האחרונות בתור הממוצע של המקסימום הוא 42, זה משהו שאין לו שום קשר להתנהגות של המערכת. 42 אף פעם לא קרה. לא היה 42 בנתונים, היה מספרים קטנים והיה מספר אחד גדול. המקסימום ב-15 דקות האחרונות הוא 601, הוא לא 42. והחשבון שבו לוקחים הרבה אחוזונים של חלקי זמן שונים וממצאים אותם, הוא פשוט חשבון לא נכון. הוא עובד בדומיין לא נכון, זה אריתמטיקה לא נכונה. אפשר גם לחלק בשבע, זה ייצא אותו. וכמו שזה לא נכון ל-100%, זה לא נכון לאף אחוזון אחר. טיפ פשוט, אי אפשר לחשב ממוצעים של אחוזונים, נקודה. אין לפעמים, אין אולי, אין כשאני יודע משהו, אין שום משמעות לממוצע של אחוזונים, נקודה. לרוע המזל, זה המספר שמופיע על המוניטורינג סיסטם שלכם, כשאתם מסתכלים על מספרים שעושים ככה ורוצים לדעת מה להגיד בטלפון. אז מה שאני מציע לכם זה, תיקחו טיפ-אקס, או את המקביל של טיפ-אקס, תשימו, מישהו יודע כאן מה זה טיפ-אקס עוד? כן, כן. אבל תצנזרו את המספר הזה, תפסיקו להסתכל עליו, אל תשאירו אותו על הריפורט שלכם, כי אני עכשיו הסברתי לכם שהוא לא נכון, אבל אם הוא עדיין שם, הבן אדם הבא שיקרא את הריפורט הזה, יחשוב שיש לזה משמעות. למה שמתם את המספר שם אם אין לו משמעות? כנראה שזה משהו שמתאר את ה-95%.
תודה על השאלה הזאת, כי יש כמה כאלה של, אוקיי, המספר לא נכון, אבל אם אני רוצה לדעת אם אני משפר או מפריע למערכת, להקטין אותו, להגדיל אותו, יש משמעות. התשובה היא לא. זה מספר רנדומלי. אני יכול לשפר את המערכת בצורה שתוריד את הספייק ותעלה את השאר, או להפך, ואין שום קשר בין הכיוון של השיפור שלך ואיך שהמספר הזה מתנהג. הסיבה שאני כאן ומדבר, זה בגלל שאני עשיתי את הטעות שאתה דיברת עליה, ואני בזבזתי חודשיים של עבודה של 5 אנשים, בגלל שהסתכלנו בכיוון ההפוך מהנכון. אחוזונים זה לא דבר רע להראות, אבל אחוזונים זה, האחוזון הוא של הנתונים שנתת. אתה לא יכול לקחת אחוזון של דקה אחת ואחוזון של דקה שנייה ולהגיד האחוזון של השתי דקות הוא איזשהו מספר. מה שאני אומר זה, מדידה נכונה מראה לך את האחוזונים נקודה, לא ממוצעים של אחוזונים. אתה לקחת את כל 1,000 דברים, ככה כל אחד מהם לקח, אתה רוצה לדעת מה 90%? 90% תסדר אותם, ה-90% זה ה-90% שלך. אין ממוצעים בזה. זו תשובה מדויקת. שם ה-90%. 10% יותר רע, 90% יותר טוב. זה לא ממוצעים. אתה יכול לקחת את זה על ביליון, על שעה, על שנה, על דקה, על שנייה. יש אחוזון לכל אחד מהם. אבל אין קשר בין האחוזונים של הזמנים השונים. אם יש לי 100 דאטה-סט שונים, ויש לי את האחוזון של כל אחד מהם, אין לי שום מושג מה האחוזון של הסכום של כולם ביחד. חוץ מזה שאני יודע שהוא לא יותר נמוך מהכי נמוך, והוא לא יותר גבוה מהכי גבוה. זה כל מה שאני יודע. כמו שהמקסימום וכמו שהמינימום אינטואיטיבית מתנהגים. כמו שראית לכם, ממוצע של המקסימום אין לו שום היגיון, ובגלל זה גם ממוצע של המינימום אין לו שום היגיון, וממוצע של 95% אין לו שום היגיון. זה מספר רנדומלי. ולדוגמה שנתת קודם, אני יכול לשפר דברים על ידי זה שאני אעלה את כל המקסימומים ויוריד מקסימום אחד בקצת, שיפרתי את המקסימום, אבל העליתי את הממוצע, נכון? אם היה לי את המקרה הזה של הדאטה סט הזה, ויש לי בעיה, מקסימום גבוה, והצורה שתיקנתי אותו זה להוריד את זה ל-500 ולהעלות את כל אלה ל-400. עכשיו, אני שיפרתי את המקסימום ב-15 דקות, נכון? הוא יותר נמוך, אבל הממוצע עלה. אז זה לא מה שאני אומר. אני כן חושב שאחוזונים זה הדבר, זה הצורה הכי טובה לתאר בטלפון מה קורה. אני אומר שלא לעשות להם אינטגרציה בזמן. זה חשבון לא נכון, כן? אז אני כן רוצה לדעת, ואני רוצה להגיד מבחינת דרישות, שאני צריך שהאחוזון הזה וזה, בעשר דקות הכי רעות של היום, יהיו מספר מסוים. זה מה שאני רוצה למדוד, זה מה שאתה צריך למדוד. אל תחשבו שהמערכת הזאת מודדת את מה שאמרתי עכשיו. החדשות הרעות זה המערכות שאתם משתמשים בהן, מודדות מספרים, מוציאות אותם מהאוויר ושמות אותם על המסך. אין קשר בין מה שהן עושות והאחוזון שמעניין אותך. אז אתה אומר בעצם, לחלק לפרקי זמן, כל פרק זמן מקבל ציון של אחוזון כזה או אחר, ואז מקסימום אתה יכול לשקף את המקסימום. אז אנחנו נגיע לקצת פתרונות, אני מקווה. אני בניתי משהו שהוא אופן סורס שנקרא HDR היסטוגרם, שבנוי בדיוק בשביל לפתור את הבעיה הזאת. ואם שמים את האינפורמציה בתוכו, אתה יכול להוציא את האחוזון של השנייה ושל השעה ושל 5 דקות, והם כולם נכונים ומדויקים. בגלל שהדאטה סטרקצ'ר בנוי לעשות את זה בלי לאבד אינפורמציה שסמרי של אחוזונים מוציא. אפשר לשאול על כל אינטרוול מה האחוזון ולשאור על הסכום האינטרוול, כי אפשר לחבר היסטוגרמות בצורה, חיבור של היסטוגרמות זה דבר שהוא אריתמטי ולידי. אוקיי, בוא נמשיך הלאה. כשאנחנו מסתכלים על אחוזונים, ואני כן ממליץ שתחשבו באחוזונים, כי ממוצעים זה דבר לגמרי לא רלוונטי ל-latency. אני אראה אולי קצת אחר כך למה. הרבה פעמים כשאנחנו מסתכלים על אחוזונים, אנחנו מסתכלים על הספקטרום כזה עד ה-90, 95, אולי 99. וההיגיון שאנחנו לרוב מפעילים כזה להגיד, זה רוב האינפורמציה כאן, אני יכול אולי מזה לנחש מה יקרה לשאר, או מה אכפת לי מהשאר, או כמה כבר יכול להיות רע השאר. אנחנו חושבים שזה נדיר להסתכל על דברים מעבר ל-99%, וחלק מזה זה בגלל שקשה להשיג את הנתונים בשביל זה. אז בואו ניקח דוגמאות של מה המשמעות של האחוזון ה-99 של אחת מהפעולות האלה על ה-response time של האפליקציה. למשל, כמה זמן לוקח ל-search node לענות על search, או כמה זמן לוקח לאיזה key value store לענות על key lookup, או database ל-query, או content delivery network, כמו אקמי, להביא לכם GIF. Okay.
אפשר להסתכל על כל אחד מהם ולשאול מה ה-99% של זה. למשל, אקמה יגידו לכם רק על ה-99% שלהם, לא אומרים על מספרים יותר גבוהים. אז מה הסיכוי שאתם תראו את התוצאה הזאת, או יותר רע מהתוצאה הזאת, בווב פייג' אחד? זו השאלה האמיתית, כן? מה הסיכוי שאני אראה משהו יותר רע מה-99%? בואו ניקח דוגמאות של ווב פייג'ס. אני הלכתי לפני שנה וקצת, הלכתי לכל הווב פייג'ס האלה, פשוט להום פייג', הלכתי לשם, ואז עשיתי רילוד בשביל שכל הדברים שהם קאשינג יעבדו, כך שלא נעשה לודים שלא צריך, ופשוט ספרתי כמה HTTP requests יצאו מהבראוזר שלי בשביל למלות את הדף האחד הזה על קליק אחד. אז קליק אחד שלי על הדף של אמזון זה 190 requests שונים. ובואו נדבר בצורה סופר אופטימית. נגיד כשאני לחצתי על הקליק הזה, הדבר הזה כבר ידע מה 190 requests. הוא לא היה צריך לשאול ולקבל ולשאול, לא היה serialization, אלא הכל קרה במקביל. מה הסיכוי שאני אראה את הדף הזה מתמלא בזמן שהוא יותר מה-99% של HTTP request אחד? חשבון מאוד פשוט, זה שם, כן? Dependent probability פשוט. אתה מעלה נקודה מאוד נכונה שאני לא יודע מה הקורלציה בין שתי פעולות מבחינת אם זה רע או לא. והתשובה היא, אני לא יודע אם זה קורלציה או אנטי-קורלציה. בשני הכיוונים זה שאלה. מה אנחנו יודעים? כלום, כן? בלי לדעת מה אתה יכול לעשות, איזה חשבון אפשר לעשות, את זה. עכשיו, אם אתה יכול להראות שכשיש דברים רעים הם קורים לאותו אחד כל הזמן, אז טוב, אבל אקמאי לא מתנהג ככה לרוב. אם אתה יכול להראות את ההפך, שאם קרה לך משהו רע, רוב הסיכויים שלא יקרה לך משהו רע, זה אנטי-קורלציה. וכמו שאמרתי, גם אני לא הכנסתי לתוך זה את העובדה שכנראה יש 15 ראונד טריפס במקום אחד, שגם נכנסים. אז יש כאן הנחות שהן אולי פסימיות, יש הנחות שהן אולי אופטימיות. האמת היא, אין לי מודל של איך זה מתנהג, ואני שואל בלי נתונים אחרים, כשאתה יודע שאתה עושה 190 ריקווסט, ואתה יודע שהאחוזון הזה של הריקווסטים ככה, אתה לא יודע אם הם קורלייטד או לא. מה הסיכוי? אם יש לך מודל יותר טוב, תכניס אותו. עכשיו בואו תראו מה המספרים, לאן המספרים האלה מביאים, ואז אנחנו יכולים לשחק קצת עם להוריד או לעשות את זה קצת יותר אופטימי או פסימי, כן? המספרים האלה מראים לכם את הסיכוי שקליק אחד יראה משהו יותר רע מה-99%. הסיכום כאן מאוד פשוט, רוב הקליקים רואים יותר מה-99%. עכשיו אנחנו יכולים לשחק קצת עם, כן, רוב. אנחנו יכולים לשחק עם השאלה ולנסות לעשות עוד קצת חשבון, ושם אנחנו יכולים לראות לאיזה מספרים אנחנו מגיעים. אנחנו יכולים לבחור בין להסתכל על 95% בתור משהו שאולי מספר לי על החולסייה האמיתית שלי, או על ה-99.9%. ואם הייתי צריך לבחור ביניהם, מי מהם מספר לי מה יקרה. עכשיו בואו ניקח סנריו הרבה יותר קליל והרבה יותר פשוט מהווב פייג'ס שהראיתי לכם. נגיד שבן אדם אחד מתעסק רק עם 5 ווב פייג'ס בסשן, וכל ווב פייג' הוא נקי כמו הדף הנקי של גוגל עם 40 ריסורסס. וזה הכל, אז 200 ריקווסט לסשן. מה הסיכוי שהבן אדם הזה יראה משהו יותר רע? מה הסיכוי שלהפך, כמה אנשים לא יראו משהו יותר רע מה-95% של HTTP request אחד? חשבון אומר שזה זה. 99.997% מהמשתמשים שלכם רואים משהו יותר רע מזה בסשן. עכשיו, בוא נגיד שאני טועה ויש קצת קורלציה, אז בוא נוריד שתי תשיעיות מזה. זה רק 99.7%, לא 99.997%. עדיין, הרוב המוחלט של האנשים שמשתמשים במערכת שלכם רואים משהו יותר רע מה-95% של הסרבר שלכם. אז למה אתם מתרכזים במספר הזה? למה זה המספר שמופיע בדוגמאות של איך לעשות מוניטורינג של ווב סרברים? אין לו, הוא משפיע על כזה, על כזאת כמות קטנה של האוכלוסייה שהוא לא רלוונטי. הוא שייך בזה של, הנה, חלק מהאנשים רואים משהו טוב. מעט מאוד מהם, אבל בוא נעבוד עליהם. ובוא נתקן את זה שזה יהיה עוד יותר טוב. עכשיו, בכיוון הפוך, מספר האנשים שיראו משהו שהוא לפחות יותר מה-99%, מה-99.9 הוא 18%. אז 82% מהמשתמשים כן יראו בזה או יותר טוב. מבין שני אלה, אם הייתי צריך לבחור, האחד, ה-99.9 הוא הרבה יותר, הוא נותן לי הרבה יותר רגש או אינטואיציה לאיך
האוכלוסייה שמשתמשת באפליקציה שלי באמת רואה את העולם. עכשיו, אני עברתי, החשבון כאן הוא פשוט. אתם צריכים לקחת את הדבר שאתם עושים לו מוניטורינג ולזכור שלכל user interaction יש עשרות או מאות שימושים של זה, ובגלל זה יש כמה חזקות בין ה-99% של אנשים וה-99% שאתם רואים. עוד כמה דוגמאות של אם אני רוצה לשאול את זה בצורה הפוכה, אם אתם מעוניינים לדעת מה 95% של המשתמשים רואים, אז אתם צריכים לראות, להסתכל על מספר עם ככה, כזאת כמות שיעיות. אם אתם רוצים לדעת כמה, מה 99% של משתמשים רואים, צריך 4.5 שיעיות בסנריו הזה. ואם יש קורלציה, אז זה קצת פחות. קצת. בוא נעשה סדר גודל פחות. זה מזיז את זה רק בטיפ-טיפה. לפי אותו חשבון, המדיאן ריספונס טיים של סרבר, של פייג' שיש בו 42 ריקווסטס, זה מספר האנשים שיראו משהו יותר רע, או אחוזון של האנשים. זה באמת החשבון דרך אגב, 42 זה מספר טבעי. אם אני מכניס 43, אז על המחשבון שלי זה יוצא 1.0. וגם על אקסל. אז כנראה יש דברים בעולם. אוקיי, אני אומר שצריך אחוזונים, אני אומר שצריך אחוזונים עם הרבה תשיעיות. כי האחוזונים האחרים זה רק של הדברים הטובים, כן? אז למה אנחנו לא משתמשים בהם? למה זה לא מה שהמערכות שלנו מראות? הסיבה הראשונה זה, אי אפשר לחשב ממוצעים של אחוזונים, זה פשוט לא חשבון ולידי. התשובה השנייה היא, זה קשה מאוד לקבל משהו עם 5 תשיעיות, אם כל מה שאנחנו עושים זה מודדים את האחוזונים ב10 שניות כל פעם, ולא על זמן יותר ארוך. כי אם אני רק עושה 100 דברים בשנייה, אין לי את ה-99.99% של שום דבר, אין לי מספיק נתונים. ואם אני מסכם את האחוזונים כל זמן קצר וזורק את שטר האינפורמציה, אין לי שום צורה להוציא את האחוזונים היותר גבוהים. וזה איפה ש-HDR היסטוגרם, שדיברתי עליו קצת קודם, בא לתקן את המצב. זה דאטה סטרקצ'ור שאפשר לשים בו ריספונס טיים או לייטנסי איפשהו, מכל סורס, זה פשוט דאטה סטרקצ'ר, תשתמשו בו איך שאתם רוצים. ואחרי ששמתם, אפשר לשאול את השאלות על כל אחוזון, זה נחמד, אבל מה שיותר חשוב זה אפשר לקחת HDR היסטוגרם של דקה, ועוד HDR היסטוגרם של דקה, לחבר אותם ביחד, ויש לכם את היסטוגרמה של 2 דקות. בלי עיבוד נתונים. בלי ירידה בדיוק. אז אני יכול לעשות לוג של כל דקה או כל 10 שניות, ואחר כך אני יכול לחבר כל חלק של זמן שאני רוצה, ולשאול מה האחוזון המסוים, או איך נראים כל האחוזונים. בנוסף לזה, בגלל שיש לנו את כל האחוזונים, אפשר להסתכל עליהם בתור קו במקום בתור כמה נקודות. והקו לרוב מספר לנו הרבה על מה שקורה בעולם. למשל, זה מערכת שהכל יופי וטוב עד ה-99% כמעט, ואז דברים רעים קורים עד לכאן, ואז דברים עוד יותר רעים קורים עד לכאן. זה דרך אגב מערכת אמיתית, זה לא דבר מפוברק. זה מערכת אמיתית, ככה מערכות אמיתיות נוטות להתנהג אם מסתכלים על הצורה שלהן. אני דיברתי קצת על ה-99% על הממוצעים. יש אנשים שמשתמשים בסטנדרט דיוויישן וכל מיני מטריקות אחרות. אני אוהב לדבר על זה בתור wishful thinking על latency. כזה אנחנו כולנו למדנו מתישהו באיזושהי כיתה על סטטיסטיקה, והיה מאוד מאוד נחמד אם היינו יכולים לתאר את המיליון נקודות שיש לנו עם איזה קרב כזה יפה. שיש לו מין וסטנדרט דיוויישן שאומר לנו כמה רחוק, ואם הוא לא בדיוק ככה, אז יש קרטוזיס וסקיונס, כל מיני מטריקות שמראות לנו פחות או יותר איך זה נראה, אם הדיסטריבישן הוא פחות או יותר נורמל, אם הוא עושני. ההיגיון שעובר לנו לראש זה לרוב, אם אני יודע מה הממוצע ואיזה אחוזון אחד או שניים, יש לי, אני מפתח אינטואיציה לאיך שאר הנתונים נראים. נכון, זה מה שאנחנו רוצים להאמין. שזה לא רק אינטואיציה, זה הסטנדרט דיוויישן אומר לי דברים כמו, למשל בשלושה סיגמה זה ה-99.7, ובסיקס סיגמה זה נדמה לי אז 8 תשיעיות. זה אומר לנו המון אינפורמציה, זה פשוט אינפורמציה לא נכונה. כמו, אני אחזור על מה שאמרת. זה נכון בהנחה של התפלגות נורמלית שהיא לא תמיד נכונה. אז יש לי חדשות בשבילכם, כן? היא תמיד לא נכונה. אני מסתכל על נתונים בתחום הזה כבר 3 שנים, ואני עוד לא פגשתי פעם אחת מערכת שהיא לא לגמרי artificial, שיש לה normal distribution של latency. Latency לא מתנהג ככה. הוא פשוט לא עושה את זה.
המקרה היחיד שהוא עושה את זה, זה כשזה לא... או זה לגמרי... זה מפוברק, כן? אני יכול ליצור כזה. עכשיו, אני מבלה הרבה זמן עם נתונים כאלה, אני תמיד מדפיס את המקסימום, האברג' והסטנדרד דיוויישן, תמיד. רק בשביל לראות אם הוא פעם אני אמצא אחד. אם המקסימום הוא יותר מאיזה 7-8 סטנדרד דיוויישן, אז אני אומר, כן, זה כרגיל. יש סיבות למצבים כאלה, אבל אנחנו ניכנס לחלק מהדוגמאות שלהם. צורה אחרת שמסתכלים על זה, זה להגיד, כיסיתי 99% מהמקרים, מה אתה רוצה? פרפקשן? כמה כבר זה יכול להיות רע? התשובה היא יותר רע מכל מה שמדדת, בהגדרה, כי מדדת את ה-69%, אבל זה מאוד טבעי להגיד, למה אני צריך ללכת כל הדרך, כן? בוא, את זה לא נחשוב עליו. אז בוא נסתכל על נתונים אמיתיים, מעולם אמיתי של מערכת יציבה שכבר עבדו עליה שנתיים לפני שאני הסתכלתי על הנתונים האלה. ואני אוהב להסתכל על אחוזונים הנה האחוזונים, הנה המספר. צורה טובה לראות את הצורה ולפתח אינטואיציה להתנהגות. מערכת מאוד יפה, תראו כמה אחוזונים שטוחים. כל הדרך להיות הרבה מעבר ל-99%. וזה דרך אגב מערכת שעושה טריידינג ב-FX. הגובה של ה-latency כאן לא משנה ממש. זאת אומרת, אם זה, במקרה הזה אנחנו מדברים על 50 מיקרו שניות, אבל אם זה 50 מילי שניות או 50 שניות, זה לא משנה את הנקודה כאן. זה מערכת אמיתית. עכשיו, מה אתם חושבים יקרה אם אני אסתכל יותר ימינה ממה שמופיע כאן? יקרה משהו, אחרת לא הייתי שואל, כן? אז הנה קצת סקרול ימינה. יש איזה במפ קטן שם. קטן. אני באמת מתכוון שזה הבמפ הקטן, כי הנה הבמפ הגדול. זה הבמפ הקטן, כן? היחס בין הנתונים כאן והנתונים שם הוא 1:1,000. ככה נראות מערכות אמיתיות אחרי שמהנדסים עבדו עליהם הרבה זמן. עכשיו, אני מסתכל כבר הרבה זמן על נתונים כאלה, והצחלתי לפני כמה, איזה שנתיים, שמתי לב שיש תכונה טבעית של זמן תגובה שהשינויים בגרף קורים במספרים של תשיעיות. ב-99, 99.9, 4 תשיעיות. משהו טבעי כזה מושך latency למספר שלם של תשיעיות. זה באמת קורה. עכשיו, זה לא קורה במערכת חדשה. אבל זה תמיד נמצא שם במערכת שקיימת הרבה זמן ואנשים עבדו עליה. למה? כי מישהו הגדיר את הדרישה בתור 99.9 ומישהו הגדיר את הדרישה בתור... אז מהנדסים עבדו על זה עד שזה עבד. הם הזיזו את הקו הזה עד שזה פגע בדרישה. הנה השטיח וזה האבק. כן? אמרו לנו לעשות את זה, אז עשינו את זה. עכשיו, לרוב הם מראים את המערכת הזאת, במערכת הזאת, דרך אגב, הדרישות היו כאן וכאן. אתם מראים את זה למישהו, למשל, ה-CEO של החברה, זה גרף שאפילו CEO יכול לקרוא. אתם מיד מקבלים את השאלה של מה קורה שם, והתשובה היא, אבל לא אמרת לנו שאסור שזה יקרה, אז הוא אומר, מעכשיו אסור שזה יקרה. כן? אתם מקבלים דרישה שגם המקסימום, או גם איזה מספר תשיעיות גבוה לא יופיע. הסיבה היחידה שאין שם דרישה, זה אף אחד לא יסתכל על התמונה הזאת. זו תמונה מפחידה. אבל הנתונים, קל להשיג את הנתונים בשביל להראות את זה. אוקיי. בוא נדבר קצת על הסטנדרד דיוויישן בשביל לראות אותו. הנה נתונים אמיתיים. הממוצע בנתונים האלה של הקו הוורוד הזה הוא 0.06, וזה הסטנדרד דיוויישן. זה החשבון שמוציא אותם. החשבון נכון, בדקתי את איך שהם מדדו, הם מדדו נכון, זה פשוט הנתונים. הסטנדרד, בתוך הדאטה סט הזה, יש לנו תוצאה של 99 נקודת עם 5 תשיעיות, שהיא זאת, והמספר הזה הוא 184 standard deviations מהממוצע. לא 6 סיגמה, 184 סיגמה. כן? בשביל שהתוצאה הזאת תהיה קיימת בעולם שהוא normal distribution, אנחנו צריכים כמה ביליוני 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 שנים בקצב הזה בשביל שזה יהיה אפשרי. אז היא פשוט לא אפשרית. עכשיו, אין כאן טעות. אין כאן טעות בחישוב, אין טעות במה המשמעות של standard deviation. יש פשוט נתונים מאוד פשוטים. זה לא normal distribution. איך אנחנו יודעים שזה לא normal distribution? יש לנו תוצאה שהיא הרבה סיגמה מהממוצע. ואם תסתכלו על כל latency data set, לפני שזרקתם את המקסימום, ולפני שמצאתם את ה-percentiles, אתם תמצאו שיש תוצאות שהן יותר מ-6, 7, 8 סטנדרד דיוויישנס מהמין, וזה לא אמור לקרות בדאטה סט שלכם, נורמלי דיסטריביוטד,
זה פשוט אומר שהוא לא normally distributed. תוותרו על הרעיון שסטנדרד דיוויישן מתאר התנהגות של latency, הוא פשוט לא מתאר אותו. הניסיון שלי זה שלרוב הוא מולטי-מודל, ואני אדבר על זה קצת. זאת אומרת, יש כמה מודים של המערכת. מסביב לכל אחד מהם יש כנראה איזו רמה של רעש, אבל רוב ההתנהגות היא, לפעמים אני עושה את זה, ולפעמים אני עושה את זה, ולפעמים אני עושה את זה, ואין התפלגות ביניהם שאתה יכול לתאר עם כלי כזה. אז במקרה הזה ספציפית, אנחנו מסתכלים על מערכת שעושה financial trading. זה לא אחוזון קטן. האחוזון הזה אומר אלפי פעמים ביום, משהו ייקח יותר מ-38 מילי שניות, ומפסידים על זה הרבה כסף כל פעם שזה קורה. יש אפליקציות שבהן לא חשוב מה 99.999%, ולפי דעתי, ad placement זה דוגמה טובה לאפליקציה כזו. טריידינג זה לא. כשבתור דוגמה, כן, זה מערכת FX trading, כן? במערכת כזאת, מה שלרוב קורה זה אתה עושה איזה אלגו טריידינג כזה, כן? אז אתה מסתכל ואומר, וואו, אם אני אקנה את היין, נמכור את הדולר, אקנה את את היורו ויעשה כזה סיבוב, אז אם אני אעשה את זה מהר, אני אעשה 30 דולר. אני אעביר 100,000 דולר במעגל נורא נורא מהר, ועשיתי 30 דולר, וזה עובד יופי. עד שהמערכת שלך יוצרת ל-30 מילי שניות באמצע שאתה מחזיק דולר ויורו, והמרקט זז, ואיבדת עכשיו כמה אלפי דולרים בפעולה אחת. הסיכון של להתאפס עם המכנסיים למטה הוא סיכון יקר, גם עם האחוזים שלו קטנים. זה הדוגמה כאן, כן? בדוגמאות אחרות זה אוקיי, אם כל אחד מאלה כזה, אתה מכפיל אותו פי אלף בשביל מה שמשתמשים רואים, אז גם זה קורה. אבל המסר כאן הוא לא אכפת לך מאחוזונים גבוהים, הוא מאוד פשוט. Standard deviation זה רעש. זאת אומרת, standard deviation זה נתון בלי משמעות, אם אתם רושמים אותו על נייר, אנשים אחרים יחשבו שהוא אומר משהו. אז תפסיקו. כמו שלא לעשות ממוצעים של אחוזונים, תפסיקו להראות standard deviation, ודרך אגב, תפסיקו להראות ממוצעים. ממוצע זה מספר רנדומלי שקורה איפשהו בין חצי מהמדיאן למקסימום. אנחנו לא יודעים איפה הוא יושב באמצע. אני רואה הרבה מערכות. בערך 10% מהמערכות שאני מסתכל עליהן, הממוצע יותר גבוה מ-99%. לא נשמע אינטואיטיבי, נכון? איך זה קורה? כמו שתיארת, לפעמים משהו רע קורה, לפעמים דברים טובים, אבל באמצע אין שום דבר. אין אף מספר שקרוב אפילו לממוצע. כן, הממוצע זה לא מה שלרוב קורה, הוא לא מה שרע, זה מספר ששום דבר לא היה קרוב אליו, הוא פשוט ממוצע. אז כמו האחרים, בוא נפסיק להשתמש בהם, כן? אנחנו למדנו אינטואיציה של מערכות כזה, הנה במערכות אם אני אעלה את העומס שלהם דברים יהיו יותר ויותר רעים עם הזמן. זה תמונה מתוך ספר של IBM מלפני 45 שנה דרך אגב. האינטואיציה הזאת עדיין זה מה שאנחנו חושבים. אבל כשאנחנו מדברים בתמונות כאלה, השאלה הראשונה היא מה זה ה-response time או latency שאנחנו מדברים עליו? זה הממוצע, זה המקסימום, זה ה-99%. תלוי בתשובה של מה זה, התשובה הזאת תהיה לגמרי שונה. האחוזונים הגבוהים התקפלו הרבה לפני האחוזונים הנמוכים, הממוצע אין לו שום משמעות בין כה. הצורה הזאת תלויה בשאלה, או בהגדרה של מה שאנחנו מראים כאן. ומה שעוד יותר חשוב זה ההנחה שאיכשהו העומס על המערכת זה מה שגורם ל-latency לקרות. שזה איכשהו דבר דומיננטי שאם ה-latency עכשיו, אם אני אקטין את העומס, ה-latency יהיה יותר טוב. זה עוד סוג כזה של אגדה שלא נכונה. בוא נסתכל על נתונים מעולם אמיתי. אני הלכתי לווב ולקחתי פשוט תמונות. אני לא עשיתי את הניסויים האלה. זה דוגמה ל-load testing של מערכת. load testers הרבה פעמים מעלים או ברמפות את הכמות יוזרים או את ה-load. הדבר הכחול כאן זה ה-load. והדבר השחור הזה זה ה-response time. עכשיו, ה-response time לא מדוד מאוד טוב כאן. זה ממוצע על דקה וככה, אבל בוא ניקח אותו כמו שהוא, כן? כי לא אני עשיתי את הניסוי. הריספונס טיים הזה בלואוד נמוך הוא לפעמים יותר גבוה מריספונס טיים בלואוד גבוה. הלואוד לא גורם לדברים האלה. אפשר לראות אולי קורלציה בין הקו הזה והלמטה של הקו הזה. אבל יש את הדברים האלה כאן, שזה ריספונס טיים גבוה, שזה לרוב מה שאכפת לנו. זה כשל, זה אנשים לא שמחים, זה פחות כסף לחנות שלנו, זה מישהו מפוטר בגלל שהמערכת לא עובדת נכון. זה הדבר שאתם צריכים להסתכל עליו אם אתם מעוניינים לדעת איך ההתנהגות של response time נראית. ואין שום קשר בינו ובין הלואוד.
אני קורא לזה היקאפס. מערכת רצה ועושה, רצה ועושה ככה. למה זה קורה? אנחנו לא ממש יודעים, אפשר לקרוא לזה רעש. יש הרבה סוגים של דברים שאפשר לתאר שאולי גורים לזה, ולפעמים אנחנו יודעים באמת מה קורה במערכת. אבל לרוב הדברים שגורים לזה הם לא תוצאה של העומס, הם תוצאה של העבודה שנעשתה עד עכשיו. לרוב יש איזשהו חוב שמתווצר, שנאגר לאורך זמן, ובאיזשהו שלב צריך לשלם אותו. ואז הכל בסדר ומתחילים עוד פעם. זה יכול להיות שאני רצתי על המחשב הזה לעשר שניות, מילי שניות האחרונות, ועכשיו התור של מישהו אחר. קטן, או יש אינטראפט, זה קטן, אבל יכול להיות garbage collection pause. יכול להיות שאני עושה re-indexing לדאטאבייס, או compaction של ה-SS tables בקסנדרה, לא יודע למה, אבל זה יופי. עכשיו אני צריך לעשות משהו, כי כבר עשיתי מיליון פעולות, אבל לא עשיתי את הכל, ואז אחרי שאני אגמור, זה יעבוד יופי עוד פעם. וביניהם יהיה זמן תגובה ארוך. זה התנהגות טבעית של כמעט כל מערכת תוכנה, וגם הרבה מערכות חומרה שאתם תראו. ההיקאפס האלה קוראים בעולם האמיתי כל הזמן. שאלתם איך זה מתנהג, מהניסיון שלי, זה מתנהג בתור, כמו מערכת מולטימודלית. יש מוד טוב, זה איפה שאנחנו רוצים להאמין שהכל קורה, ואם באמת יראינו רק 95% ממתחת, אז זה מה שראינו. יש משהו רע ויש משהו עוד יותר רע, וכמה מודים למערכת יש תלוי במערכת. הרבה פעמים אני רואה רק 3 או 4 מודים ולא יותר מזה. זה משום ההתנהגויות הטבעיות. אני לא באמת יודע מה קורה במערכת שלכם, אבל זה הנטייה של היקאפים לקרות היא אמיתית, והם קורים מכל מיני סיבות שונות, וזה למה שיש מודים שונים. כל כמה זמן זה קורה, כל כמה זמן זה קורה, כשזה קורה אנחנו משהו רע יותר, כן? וזה יכול להיות בגלל שהראוט יותר ארוך, או זה יכול להיות בגלל שכרגע אנחנו משתמשים בהרי ריסוסס, זה יכול להיות פשוט כי עצרנו. יש קורלציות לפעמים. אבל הקורלציות הן לאו דווקא של הפעולה שלי, והפעולה הבאה שלי היא כזאת, זה יכול להיות שכל הפעולות הראשונות של בן אדם, הן יותר, של כל בן אדם לחוד הן כאלה. אז אני משתמש בתמונה הזאת הרבה, והנה דוגמה טובה של איך לעשות את זה עם סטנדרט דיוויישן. אני חושב שאתה התחלת לתאר איך, כן? זה קורה הרבה, אני מדבר הרבה עם אנשים ושואל אותם מה הם יודעים על הנתונים שלהם, ואני שואל בכוונה דברים כמו אחרי שהם נתנו לי את כל הנתונים, אני שואל, על אחוזון אחר, אולי אתם יודעים מה התשובה שלו, למשל אומרים, הממוצע ככה, 95 ככה, מקסימום ככה, אז אני אשאל מה 99. ורוב האנשים יגידו, אני לא יודע, או משהו כזה, אבל אחוזון מסוים של אנשים, עשירית בערך, בניסיון שלי, יגידו, רגע, אני יכול לתת לך את הנתון הזה, תן לי שנייה. הולכים קצת, באים עם איזה נתון, ואומרים, 99% הוא המספר הזה. ואם חופרים להם מאיפה זה בא, אפשר לכפור ולהגיד, אתה יכול לתת לי את כל הנתונים, כי כנראה יש לך את כולם, כי חישבת את האחוזון. אני אגיד, לא, אין לי את כל הנתונים, אבל יש לי את הממוצע, ויש לי את הסטנדרט דיוויישן. ואני יודע ששלושה סיגמה מהממוצע זה איפה שה-99.7, זה בערך ה-99 וזה המספר. אז תחשבו מה התהליך שקרה כאן. היה לנו מיליון נקודות טובות. נתונים אמיתיים. אבל אנחנו מאוד מאוד היינו רוצים שזה יתנהג כמו normal distribution. אז חישבנו ממוצע וסטנדרט דיוויישן כמו normal distribution. זרקנו את המיליון נתונים, ופעם הבאה שמישהו ישאל אותנו איך זה מתנהג, נסתכל על ה-wishful thinking הזה, ונגיד, בעולם שהייתי רוצה שיקרה, זה התשובה. אבל זה לא התשובה האמיתית. אין שום קשר בין זה ותשובות אמיתיות. אנחנו יכולים להסתכל על הספקטרום כולו, אפשר להסתכל על latency בצורה מלאה, ואני מזמין אתכם להסתכל על HDR היסטוגרם, פשוט תלכו ל-hdrhistogram.org, אתם יכולים למצוא אינפורמציה שם, יש הרבה דברים שמשתמשים בו כבר בשביל לחשב דברים קצת יותר טוב. לרוע המזל, עד עכשיו לא אמרתי לכם את הדברים הרעים באמת. יש בעיה שאני קורא לה coordinate automation. אתם יודעים שמצאתם שם טוב לבעיה כשאנשים מתחילים לקצר את זה עם ראשי תיבות, אז CO, coordinate automation. coordinate automation זה בעיה במדידה של latency וריפורטינג של latency שקיימת בהרבה מערכות. זה מה שגרם לנו לבזבז את החודשיים של המהנדסים שלנו. ואני קורא לזה accidental conspiracy. זה conspiracy כזה שזה קורה בכל העולם, זה קיים מתחת לכל אבן. לא ברור לנו מי שם את זה שם, אבל כנראה הוא תכנן את זה. לא באמת.
עכשיו, עד עכשיו אני בצורה מאוד מכוונת אייתתי אחוזונים ככה. לא פרסנטייל, אלא פרסנטלי. מסתבר שבצורה טבעית כזה אני כותב מהר וזה היה קורה הרבה, אז מישהו פעם שאל אותי אם זה פרוידיאן סליפ, או... ואז אמרתי, לא ממש, אבל מעכשיו כן, כזה. כי זה תיאום מאוד טוב של הבעיה. אז למה האחוזונים שלנו הם בעצם שקר? בואו ניתן לכם דוגמאות לשתי צורות ליצור coordinate animation. Coordinate animation זה דבר נורא פשוט. אתם זורקים נתונים, וזה בסדר לזרוק נתונים רנדומלית. אם יש לי ביליון נתונים ואני זרקתי, שמרתי רק מיליון, כל זמן שעשיתי את זה רנדומלית, אני עדיין יכול לחשב אחוזונים בצורה סבירה. אבל זה צריך להיות רנדומלית, בלי קואורדינציה עם המערכת. אם אני זורק רק דברים צהובים, או רק דברים טובים, או רק דברים מתחת לגובה מסוים, אז שיניתי את הנתונים. צורות לעשות את זה בעולם הטבעי, בתור דוגמה, וואו. אחת הצורות זה להשתמש ב-load generator. אוקיי, אז מה קורה כשאנחנו עושים את זה? אנחנו רוב מפעילים משהו, בנינו את זה, קנינו את זה, יש לזה סנריו, הוא שואל שאלות, מקבל תשובות, מודד זמנים, איזה כלי שלא אתם משתמשים, והכל עובד יופי. אנחנו שמים את הנתונים האלה באיזה בקט, עושים אחר כך אחוזונים וסטטיסטיקות, נגיד שהכל שם נכון. אבל זה עובד רק כל שכל תשובה מגיעה לפני שאנחנו אמורים לשלוח את השאלה הבאה. או יותר, להיות יותר מדויק, זה קורה רק כל זמן שכל שאלה ששאלנו קרתה בזמן שהיינו אמורים לשאול את השאלה. זה שמישהו לקח לו זמן לחכות לא אומר שאני לא בא ורוצה תשובות. כל זמן שזה נכון, התוצאות מדויקות, אבל ברגע שאנחנו מחכים עד שנקבל תשובה, לפני שנשלח את השאלה הבאה, לרוע המזל זה אינהרנטי לרוב הפרוטוקולים בעולם, אני אפילו לא יודע איך לשאול את השאלה הבאה לפני שקיבלתי את התשובה. אז שינינו את הנתונים ותיאמנו עם המערכת בצורה שגורמת לזה שלא נרשום דברים רעים. נרשום קצת דברים רעים, אבל רוב הדברים הרעים לא יקרו. זה צורה אחת. Load generators, כמעט כל ה-load generators בעולם עושים את זה. צורה אחרת היא מאוד פשוטה, עם קוד. זה קורה הרבה בקוד. אנחנו רוצים לדעת כמה זמן לוקח לעשות משהו. ניקח את הזמן לפני, נעשה את הפעולה, ניקח את הזמן אחרי, ההפרש זמנים זה כמה זמן לקח לעשות את הפעולה. אין כאן איזה טריק, זה כמה זמן שלוקח לעשות את הפעולה. נשים את זה באיזשהו statistics bucket, נרשום את זה, אחר כך נעשה על זה מה שלא יהיה, אחוזונים נכונים, חשבון וכו'. מה יכול לקרות כאן רע? הנקודה הראשונה זה, נגיד יש כאן פעולה שלוקחת המון המון זמן ועוצרת את המערכת, ויש אלף דברים שעדיין רוצים לעשות את זה, אבל הם עוד לא הגיעו לכאן, כי עצרנו את המערכת. אז אין לנו פעולה אחת ארוכה, ואז האלף הבאות יראו יופי. אפילו שהם חיכו לאורך כל זמן הפעולה הזאת, אנחנו לא רואים את העובדה שמישהו חיכה. זה קוד מקסנדרה דרך אגב. זה איך שקסנדרה מחשב את ה-99% של ה-read latency של קסנדרה. זה בדיוק איך שהוא עושה את זה. לפעמים המערכת עושה יותר מפעולה אחת. נגיד, לפעמים זה read ולפעמים זה write. ונגיד שבדאטאבייס הזה 95% מהפעולות הם write, ו-5% הם read. הסיכוי שהפריז או הפוז או מה שלא יקרה, יקרה באמצע read, הוא 5%. ואם הוא לא יקרה באמצע read, אז אפילו פעולה אחת לא תראה גדולה. זה לא שאלה של... משקל, זו שאלה של האם הפעולה נעצרת או לא מודדים אותה. אם אתה עוצר כאן, אז אתה לא רק מודד את הפעולה הזאת בתור זמן ארוך, אתה גם מונע את המדידה של אלף פעולות אחרות. מנעת מהסטארט טיים להיות ריקורדי. העיכוב הזה, אבל בסופו של דבר העיכוב הזה גם עוצר את הנקודת התחלה של זמן של הפעולות הבאות. עכשיו, בוא אני אתן לכם דוגמאות של מה קורה, כן? בוא ניקח במערכות שמודדות ככה, או load generator או מדידה בתוך קוד. מערכת פשוטה שאני אגדיר אותה בדיוק, היא עושה 100 פעולות בשנייה, כל פעולה נגמרת במילי שנייה. זו ההגדרה שלה, היא מתנהגת ככה. עכשיו, 100 שניות אחרי שזה קורה, אני פשוט עוצר את המערכת לעוד 100 שניות. קונטרול Z על הקייבורד, לחכה 100 שניות וממשיך. והשאלה היא, מערכת שמודדת את התנהגות של מה שקרה, מה היא אמורה להגיד לנו על הסנריו הזה? הגדרתי מה הסנריו, מה צריך לראות על המוניטורינג סקרין שלכם, מה התשובות לשאלות של ממוצעים או אחוזונים.
קל לעשות את החשבון הזה, ואין כאן טריקים. במאה השניות הראשונות הממוצע הוא מילי שנייה. במאה השניות השניות הממוצע הוא 50 שניות. למה 50? כי זה כל המספרים בין 100 ל-0. תלוי מתי התחלתי. אם אני מתחיל כאן, ייקח 100 שניות, אם מתחיל כאן 50, שם כמעט 0. בממוצע, אם אני מגיע הנה רנדומלית, 50 שניות. עכשיו, זה ממוצע של המאה השניות האלה, ממוצע של המאה השניות האלה, בממוצעים מותר לעשות את החשבון הזה. הממוצע לאורך 200 שניות צריך להיות 25 שניות. זה מה שקרה באמת. בצורה דומה, אם אני מסתכל על החוזונים, לא על ממוצעים, התשובות די ברורות, חצי מהתוצאות הן טובות. כשמסתכלים על 75% או אלה, הרבה יותר רע, וה-99.99% הוא מאוד רע. זה תיאור אמיתי של מערכת כזאת. שבו ניקח את המערכת הזאת ונמדוד אותה עם לוד ג'נרייטור או עם הקוד שהראיתי לכם כרגע ונראה מה התוצאות שייצאו מהמערכת הזאת. בצד שמאל יהיה לי 10,000 פעולות, כל אחד מהם לקחה מילי שנייה. בצד ימין תהיה פעולה אחת שלקחה 100 שניות. זה כל הנתונים שיש. זה מה שיושב בבקט. עכשיו בואו נעשה אחוזונים וממוצעים. הממוצע הוא 10.9 מילי שניות, קצת פחות מ-25 שניות. אבל מה שעוד יותר מעניין זה שה-99.99% של המערכת הזאת הוא עדיין מילי שנייה. זה מערכת נהדרת, כולם כנראה מאוד שמחים איתה, וכזה, הכל בסדר ואף אחד לא כועס על זה שהיא יוצרת חצי מהזמן. אז בלי קשר ללהבין או לא, אני מדבר על load generator של HTTP, וזה מה שהוא יראה לך. ממוצע של 10.9 מילי שניות כשהממוצע הוא 25. בייס לקסנדרה או לקסנדרה? לא קשור לקסנדרה, לא. אני יכול לקחת את טומקט, לעשות קונטרול Z, וזה מה שלואוד ראנר יראה לך. אני יכול לעצור היום את טומקט ל-100 שניות, ולואוד ראנר יגיד לך שהממוצע הוא 10.9 שניות. בנקודת האפליקציה, בנקודת כניסה, כן. זה עדיין יקרה לך. כן, בגלל שכשאני מפסיק, אני אפסיק לענות, לואוד ראנר יפסיק לשאול. אבל זה ההבדל בין אם אתה אחראי למדידות שלך, או שגורם חיצוני אחראי למדידות שלך. אם תיקח מבחוץ, ידגום כל איקס זמן, ואז יהיה בסדר. אם הוא ידגום כל איקס זמן, זה יהיה בסדר. אתה תדאוג לזה, זה יהיה חיצוני, הוא לא יהיה תלוי במה שאתה חושב. אז אני מסכים, ולואוד ג'נרייטור שרוצים לדווח על ריספונס טיים, אמורים לעשות את מה שאמרת. הוא צריך לדאוג למדוד מתי שהוא אמור למדוד. לרוע המזל, כמעט כל הלואוד ג'נרייטורס בעולם לא עושים את זה. הם עוצרים כשזה עוצר. לואוד ראנר, ג'יי מיטר, גריינדר, כולם עושים את זה. כזה, מי אמר כאן אחד מאלה? Oh shit. כן? המערכת שלכם תדווח את זה אם תעצרו אותה, וזה מאוד קל לבדוק. תלכו היום למערכת שלכם, מחר, תעצרו אותה ל-10 שניות, תראו אם הם סיפרו לכם שזה נעצר ל-10 שניות, זה מאוד קל למדוד. ואם הקליברציה הזאת לא עובדת, אז תפסיקו להאמין לכל הנתונים ה-latency שיוצאת ממערכת שמשקרת לכם על זה. היא משקרת. אני רוצה שיהיה ברור, אני לא חושב שלואוד ג'נרייטורס הם דברים רעים, אני חושב שהם מאוד טובים בליצור לואוד. הם גרועים היום בלמדוד ריספונס טיים. לגבי לואוד ג'נרייטורס, הסנריו הזה שתיארתי לכם הוא סנריו פשוט של קליינט אחד. אם אתם רוצים לעשות את זה עם 1,000 קליינט, תעשו את זה עם 1,000 קליינט. אם אתם רוצים שבמקום כל 10 מילי שניות הסנריו אומר לשלוח, תשלחו כל שנייה, תעשו את זה. ואז צריך פוז של יותר משנייה בשביל שזה יקרה. זה תלוי באפליקציה, אבל כל פעם שהמערכת עוצרת לי יותר מהזמן בין שתי ריקווסט שהלוד ג'נרייטור ישלח מקליינט אחד, זה יקרה. כל פעם. לא לפעמים, לא באחוזונים קטנים. עכשיו, אני רוצה להגיע להפסקה שלנו, אז אני ארוץ קצת על זה. מה שהיה אמור לקרות הוא מאוד פשוט. אם אנחנו מודדים 10,000 תוצאות ב-100 שניות, אנחנו אומרים למדוד 10,000 תוצאות בכל 100 שניות, לא משנה מה קרה בהן. אחרת הנתונים לא נכונים. Core determination זה פשוט למחוק את הדברים האלה ולהגיד הם לא יקרו כי אנחנו לא יודעים למדוד שם. ובמקרה אנחנו לא יודעים למדוד רק שזה רע. אם הייתם רנדומלית מוצאים את זה לא היה בעיה. אם היינו מודדים את כל הנתונים היה לנו בדיוק את התוצאות שהייתם מצפים להם. עכשיו, מישהו כאן שאל על אבל אני מבין שהמספרים לא בדיוק נכונים אבל אם אני אמור לשפר אותם אני יכול להסתכל לאן הם הולכים. זה איפה שאני בזבזתי חודשיים, זה למה שאני מדבר על זה. בוא נתקן את המערכת הזאת, במקום לעצור ל-100 שניות, נעבוד 3 שבועות, נתקן את הדברים ונעלה על כל שאלה, אבל
זה קצת יותר זמן, 5 מילי שניות במקום מילי שנייה. נמדוד עם המערכות שאנחנו מדברים עליהן ונקבל את התוצאות האלה. ומהתוצאות האלה יצא שה-99.99% נעשה פי חמש יותר רע מלפני שתיקנתי את הקוד. אז כנראה עשיתי משהו מאוד לא טוב. בוא נזרוק את הקוד הזה שעבדתי עליו שלושה שבועות, כי זה יותר רע מקודם. משהו שעושה את המערכת הרבה יותר טובה, יגרום לתוצאות להיראות יותר רע הרבה פעמים, ולהפך. משהו שעושה אותה יותר טוב, סליחה, הרבה יותר טוב יעשה לה יותר רע, ולהפך. זה קורה, הכיוון לא ידוע, זה לא תמיד שזה הפוך, אבל ממש קשה לסמוך על איזה כיוון זה יקרה. אנחנו גילינו את זה כי ניסינו לשפר המערכת במשך חודשיים, וכל פעם ששיפרנו אותה היא נעשתה יותר גרועה. אז נתחיל מזה שיש צורות לא נכונות, ותפסיקו. אז רוב מה שאני חושב שלימדתי אתכם עכשיו זה איפה להשתמש בטוש שחור, כן? זה לא נכון, זה לא נכון, זה לא נכון, זה לא נכון. הריספונס טיים שיודע מ-J meter לא נכון, הריספונס טיים שיודע מ-Load Runner לא נכון. אז כשאתם שמים אותו בתוצאות שאתם מראים למישהו, אתם מוליכים אותם שולל. כן? איך כן צריך לעשות את זה? יש צורות לתקן את זה, אין לנו את הזמן כאן לדבר על זה, אבל יש כמה דוגמאות של Load Generator שאני תיקנתי אותם, או שניצן וקארט תיקן אותם. למשל, אנחנו תיקנו את קסנדרה סטרס, וקסנדרה סטרס עכשיו מודד נכון. עכשיו נודד נכון, מלפני בערך שלושה שבועות. יש בלוג אנטרי מלא של ניצן שמתאר את הבעיה, את התיקון, מה הצורה הנכונה לעשות את זה. ובסיכום נורא פשוט, הצורה הפשוטה להסביר את זה, זה כל load generator בעולם שרוצה לדווח על response time, צריך תוכנית של מתי כל פעולה אמורה לקרות. ואין שום תירוץ לא להתחיל את הפעולה שם. עכשיו, אם הפעולה משום מה התחילה אחר כך, הריספונס טיים זה לא ממתי שהיא התחילה עד שהיא נגמרה, זה ממתי שהיא הייתה אמורה להתחיל עד שהיא נגמרה. למה היא לא התחילה? לא מעניין. וזה דווקא די קל לעשות ב-Load Generator, בגלל שהתוכנית היא די פשוטה. רוב ה-Load Generator זה תוכנית היא בוא נעשה קצב קבוע. אז אתה יודע בדיוק מתי כל דבר היה צריך להתחיל. החשבון פשוט, אין שום בעיות. אז קל לתקן אותם. אם אתם רוצים Load Generator קצת יותר מסובך, למשל, ל-J meter יש random start times, כן? אז אפשר לעשות random, כל זמן שמתכננים את הרנדום מההתחלה. תגידו בשעה הקרובה מתי כל דבר צריך להתחיל, ואז זה מתי שהוא היה צריך להתחיל, ואם הוא לא התחיל, עדיין צריך להתנהג כאילו זה התחיל שם. ואז התוצאות ייצאו מדויק ובדיוק מה שהן אמורות להיות. מה קורה כשלא עושים מה שאמרתי, מה קורה כש-Load Runner או J meter למשל מנסים לעשות constant throughput והם אומרים, התעוררתי אחרי 100 שניות של כלום ואני 10,000 ריקווסט שלא שלחתי, בוא נשלח אותם עכשיו, כאן. והתוצאה של זה, זה שהם לקחו את כל הפעולות האלה ומחקו אותם והחליפו אותם בפעולות שנראות טוב. זה יותר גרוע מלמחוק, זה לרמות. אוקיי, אז בוא נעצור כאן.